טוב, שלום לכולם, צהריים טובים, קודם כל, תודה רבה. עוד רגע, סליחה, נטלי, סליחה. גו. אז צהריים טובים לכם ושלום גם למשתתפים שלנו, גם לצופים שמצטרפים אלינו עכשיו בעמודי הפייסבוק. אנחנו מאוד מאוד שמחים שאתם איתנו. הפאנל הזה שאנחנו מקיימים בצהרי היום מתקיים במסגרת ועידת אצבע הגליל על שם אלעד ארליך, זכרונו לברכה, בהובלה של המכללה האקדמית תל חי, אשכול גליל מזרחי, תנועת שינוי כיוון, והשנה גם עתודות צפון שהצטרפו אלינו. השנה אנחנו מקיימים את הוועידה השישית, שכמו כל דבר בשנה הזו, נדמה לי, לא תהיה דומה לקודמותיה, למה שכבר הכרנו. האירועים של הוועידה בשנה הזו התחילו בעצם בהליך שיתוף ציבור, שיתוף הציבור כאן באזור הגליל, שדן גם בהישגים בארבעה תחומים, גם בפערים שעדיין קיימים, גם בעשייה, באמצעות הפלטפורמה האינטרנטית של תובנות. זה ממשיך בדיוני מומחים, קדם לנו בתחום הבריאות גם דיון של מובילי בריאות באזור, וממשיך במושבים כמו זה שאנחנו מקיימים היום, והוועידה עצמה תגיע לסיעה ביום שידורים מיוחד מקריית שמונה וממשכן הכנסת במקביל, שם גם התקיימו באותו יום דיונים בנושאים שאנחנו עוסקים בהם. כך שהקורונה, אנחנו מכירים את זה מהרבה תחומים, לא מאפשרת לנו לקיים את הוועידה עצמה באודיטוריום כמו שהכרנו והתרגלנו כל השנים, אבל היא מאפשרת לנו תהליך עומק שיכול בעצם רק להיטיב איתנו. ולמעשה זו פרספקטיבה שאנחנו רוצים להניח עכשיו גם בבסיס הפאנל הזה שלנו. כמובן, אם צריך לומר, נאמר את זה שוב, שהקורונה היא מחלה קשה, נוראה, יכולה להיות מחלה קטלנית גם, אבל בפאנל הזה אנחנו רוצים להסתכל עליה כעל מצב נתון, ולשאול האם ומה האזור שלנו יכול להרוויח מהמצב הזה, או חלילה להפסיד. ואחד הדברים המרכזיים שעלו גם בהליך שיתוף הציבור וגם במפגש הקודם שהובל על ידי הפורום האזרחי לקידום הבריאות בגליל, עסק ברפואה מרחוק. מצד אחד כהזדמנות להנגיש שירותי רפואה רבים באזור הזה שלנו, שהייתי אומרת שקיימת בו נחיתות מובנית עם מרחקים גדולים, עם מעט אוכלוסייה, עם פריסה רחבה, עם המחסור שאנחנו מכירים בכוח האדם, במיוחד במומחים, עם בעיות תחבורה אפילו, ומצד שני, עם החשש שהדבר הזה עלול אפילו להחמיר את הפערים, כי הוא שוב יכוון לרוב האוכלוסייה, לכוח הקנייה, כי הוא יבוא על חשבון שירותים פיזיים, ועוד אתגרים אחרים שמביאה את הטכנולוגיה, בטח לאוכלוסיות מסוימות. על זאת ועוד אנחנו רוצים לשוחח היום, נמצאים איתנו כאן, הדוקטור אדר אמיר, משנה למנכ״ל בית החולים הווירטואלי של שיבא, תכף נשמע ממנה מה זה אומר בעצם. דוקטור רון גולן הוא מנהל התוכנית לשיקום לב מרחוק, המרכז הרפואי זיו, הוא מנהל המכון לשיקום לב במרכז הרפואי פדה פוריה. אסף פארקר מנהל תחום טכנולוגיות, אגף בריאות דיגיטלית במשרד הבריאות. הפרופסור רביע חלילה הוא סגן נשיא המכללה האקדמית צפת, מומחה לסיעוד וגרונטולוגיה. חקר הזקנה נגיד, פרופסור חלילה, חקר הזקנה. קרן שביט זילברמן היא יזמית עסקית וחברתית בתחום טכנולוגיות בריאות. עמית הרפז הוא פעיל חברתי וחבר מצפן לבריאות, נשמע גם על הארגון הזה שפועל פה. ואיתנו גם דוקטור זיו פזינבר, עוזר מנהל המרכז הרפואי לגליל, מי שאחראי בעצם על הטמעת טכנולוגיות וחדשנות במרכז, וגם מנהל היחידה הרמטולוגית. נכון? אמרתי את כולם? כולם, יפה. אז אולי נתחיל רגע מהבסיס של השינוי הזה שעליו אנחנו מדברים, מה זה אומר בריאות דיגיטלית, מה זו התפיסה למשל שמאפשרת לנו להקים בית חולים וירטואלי, מה זה אומר? דוקטור אמיר, רוצה להסביר? קודם כל, אני לא דוקטור. לא דוקטור. אז קיבלת קידום במסגרת כדי להשוות אותך לחברים. בכיף, כבוד לי. אז מה זה בית חולים וירטואלי? בעצם כל נושא הרפואה מרחוק כבר נמצא בשיבא כמה שנים, בוא נגיד משהו כמו 3 שנים,
אבל במהלך הקורונה, כמו שקרה בארץ ובכל העולם, גם כאן בשיבא, כל נושא הרפואה מרחוק תפס מאוד תאוצה, ובעצם הבינו, מנהל בית החולים, פרופסור קרייס, הבין שהרפואה מרחוק זה בעצם עוד שיטה שבה אנחנו יכולים להעניק רפואה, עם יתרונות רבים, ובעצם היא כאן כדי להישאר. וזאת הסיבה שהוקם בית החולים הווירטואלי, שיבא ביונד, שנמצא כעת בשלבים של הקמה ומתיחה רשמית בינואר 2021, שבעצם המטרה שלו היא לתת את שירותי הרפואה, לצורך העניין של שיבא, המטרה הראשית שלו היא לתת את שירותי הרפואה של שיבא, בעצם הם מחוץ לגבולות של שיבא, באמצעות הטכנולוגיות שגם בהם חלו תמורות עצומות בתקופה האחרונה במיוחד, אבל באמצעות הטכנולוגיות, כך שבעצם ניתן במקרים מסוימים, מצד אחד לוותר על המגע הפיזי של הרופא, אבל מצד שני לקבל המון המון מידע על המטופל, דרך טכנולוגיה, דרך סנסורים, ובעצם דרך בדיקה של מדדים של המטופל באופן מתמשך, ולא רק בנקודת המפגש בדקות הספורות שבין הרופא למטופל. אבל חייבת להיות נקודת מפגש? כלומר, תמיד הרופא יפגוש מתי שהוא את הפציינט, או שיכול להיות קשר שהוא לגמרי מתנהל כל הזמן מרחוק? יכול להיות קשר שהוא מתנהל גם מרחוק, זה מאוד מאוד תלוי בתוכניות. יש תוכניות שחייבות להיות נקודות מפגש פיזי, שבהם הרופא רואה את המטופל, ויש כאלו שלא. זה מאוד מאוד תלוי. והכל אמור לעבוד על בסיס אמצעים שיש לחולה בבית, או שהוא אמור להגיע לאיזה שהם מרכזים שאתם תפרסו? אוקיי, אז בוא נגיד המטופל בדרך כלל לא צריך לקנות שום דבר, זה דברים או שבית החולים נותן כחלק מהחבילה, בשיתוף עם קופות החולים לפעמים, אנחנו צריכים לוודא שלמטופל יש את הכלים האלה, יש את האמצעים. אני חושבת שזה אחד האתגרים באוכלוסיות שהן יותר חלשות, למשל אם אנחנו מדברים על הפלאפון, שבהרבה מקרים מספיק רק הוא בפני עצמו, אבל אנחנו צריכים לוודא שיש לו את הכלים הטכנולוגיים, זה לא אומר בהכרח שצריך לרכוש אותם. אוקיי, ובאמת המודל העסקי של זה, אם אפשר לקרוא לזה ככה, המטופלים אמורים לשלם באופן פרטי, להוסיף על השירות הזה? זה מאוד תלוי, יש מודלים, יש תוכניות שכן, ויש תוכניות שלא. אנחנו עובדים בשיתוף פעולה עם קופות החולים. אם אני אתן דוגמה, אנחנו עושים אשפוז בית פסיכיאטרי, זה מודל שכבר רץ כשנה, שבהם אנחנו בהסדר עם קופות החולים, המטופל מקבל שעון חכם לצורך העניין, הוא מקבל סנסורים למדידת סימנים חיוניים, המטופל לא קונה שום דבר, זה הכל בהסדר שבין הקופה לבין בית החולים. יהיו גם מודלים פרטיים של למשל משקפי וירטואל ריאליטי שמאפשרים למטופל שיקום מרחוק, או אפילו כל מיני היבטים של מיינדפולנס, של מניעת חרדה וכאלו דברים, שכאן אולי זה לא יהיה השתתפות של הקופה, וזה יהיה איזשהו משהו שהמטופל יוכל לשלם, אבל זה לא הקור של הטיפול, זה אינה ליבת הטיפול. אבל כמו שכאן, המטופל מגיע לבית החולים, ואנחנו צריכים לתת את המכשור שיאפשר לבדוק אותו, מצופה שגם הטכנולוגיות יינתנו למטופל בביתו. כן. אנחנו אגב מדברים לא רק על תוכניות של אשפוז או של טיפול של רופא למטופל, אלא גם שירות של מטפל למטפל. וזה כמובן שיכולות של שיבא הן מוגבלות, אין לנו אפשרות לטפל בכל אוכלוסיית ישראל, אנחנו לא מתיימרים לעשות את זה, זו אינה הכוונה. אנחנו גם רוצים ליצור איזושהי השפעה חברתית גם בארץ וגם אולי בעולם, על ידי הדרכה של מטפל למטפל, מתן הכלים והידע, הן הרפואי במידה ויש לנו אותו ואנחנו יכולים לתת, והן היכולות של טלמדיסין והפרוטוקולים אולי הייחודיים של איך לטפל, זו היא גם אחת המטרות של בית החולים. בעצם, נקודה חשובה לדיון שלנו פה, כשאת אומרת אנחנו לא מתיימרים לטפל בכל אוכלוסיית ישראל, אז בעצם, ומצד שני אמרת בהתחלה, אנחנו רוצים לפרוץ את הגבולות של שיבא, אז מה כן, כלומר למה התוכנית הזאת, ואני אשאל על זה את השאלה האחרונה בשלב הזה אלייך, עד כמה זה בכלל על שולחנך כמשנה למנכ״ל, ההבדל הזה בין מתן שירותים למי שקרוב אליכם באזור המרכז, לבין מי שרחוק מכם בקריית שמונה? אוקיי,
אז בוא נגיד ככה, אנחנו מבינים שאנחנו לא יכולים לתת שירות רפואי לכולם, ושזה גם אינו תפקידנו לתת שירות לכל אוכלוסיית מדינת ישראל. אבל אנחנו כן יודעים שיש יכולות רפואיות, אולי ייחודיות, שאנחנו יכולים לתת למטופלים שצריכים אותם, למשל עם חולה פרקינסון, שנמצא בצפון, בפריפריה, רוצה להגיע למרכז מומחיות של פרקינסון, ועד עכשיו הוא לא יכל, אז אנחנו בעצם מנגישים לו את האפשרות הזו, ביכולות שהן באמת ייחודיות לבית החולים. Mm-hmm. זה מצד אחד, אפשרות של טיפול מטפל למטופל. אבל מצד שני, אני רואה שאת איבדת אותי. מצד... לא, אני איתך. Okay. מצד שני, אחד המטרות העיקריות של בית החולים, הווירטואלי שהוקם, הוא ליצור סושיאל אימפקט. ליצור איזשהו היבט חברתי, השפעה ושינוי חברתי. ואנחנו חושבים שיש ביכולתנו לעשות את זה באינטראקציה של מטפל למטפל, בית חולים לבית חולים, או בית חולים לקהילה, ולא בהקשר של מטפל למטופל. אנחנו חושבים שהאימפקט יהיה הרבה יותר משמעותי. Mm-hmm. ואני לא מדברת רק על ישראל, אנחנו גם מדברים עם העולם, עם אפריקה, עם מקסיקו, עם אזורים שיש להם, שבעצם אין רפואה בפריפריה, ואין לנו יכולת לתת רפואה לכל ה... אנשים האלו, אבל אנחנו כן יכולים ללמד פרוטוקולים ולהדריך את הרופאים, וזה משהו שאנחנו מאוד מעוניינים לעשות. מעניין, בוא ננסה לקחת את זה קצת, תודה רבה, אדר. לקחת את זה קצת לבתי החולים שלנו, ננסה לשאול את דוקטור זיו פזינבר ודוקטור רון גולן, קודם כל, איך אתם רואים גם את המהלך הזה? אולי בעצם עכשיו... יש עוד בתי חולים שמתמודדים כמעט כמוכם על אותם חולים פה באזור. נתחיל קצת ממה שקורה היום, למשל תספר לנו מה קורה בנהריה, איך נראית חדשנות כן. בגליל. כן, אז אני קודם כל רוצה להגיד שהמהלך של שיבא הוא מהלך מבורך, אבל צריך לנהל את הסיכון של המהלך הזה. ואני רוצה להסביר את הדברים. קודם כל הנושא של תקופת הקורונה היא עיתוי מצוין באמת לייצר יכולות, בהתייחס לדברים שאת אמרת בעבר. בעיית הפריפריה ידועה, בעיית גם הנגישות של מטופלים לשירותי רפואה, גם מבחינה גיאוגרפית היא בעיה קיימת, והמודעות עכשיו לשימוש בפלטפורמות דיגיטליות למתן שירותי רפואה הוא מהותי. עד לאחרונה התובנה הייתה שקופות החולים מפתחות את כל תהליכי הדיגיטציה בגישה לקהילה, כי קופות חולים זה קהילה. אבל בשנה האחרונה, במובן הזה, בתי החולים, גם בתי החולים הממשלתיים, נהפכו לשחקנים מאוד מהותיים בהנגשת שירותים אמבולטוריים. כך שיש איזה דבר ושינוי במציאות שדעתי לא יחזור לאחור. האתגר הגדול שלנו בגישה לדוגמה ששיבא מציעה, היא שלדעתי הסושיאל אימפקט יכול להיות פוטנציאלית שלילי. ואני אסביר את כוונתי. זאת אומרת, כשאתה מציע לתושבי הפריפריה שירותים, חלקם בתשלום, אזי רק האוכלוסייה שיכולה יותר תשתמש בשירותים האלה. כך שאתה תגביר את הפער שהוא מלכתחילה קיים בהנגשת השירותים עבור האוכלוסייה. בנוסף, אמרה חברתי בצורה רגישה ונכונה, יש פה את מרכיב רצף הטיפול. זאת אומרת, יש גם הבנה בהנגשת שירותים שצריכים גם את ההמשכיות של השירות הפיזי. לכן צריך לחזק את הכוחות שכבר קיימים בצפון, אל מול האתגר המקומי בצפון. זאת אומרת, בתי החולים הקיימים באזור שלנו, אם זה בתי חולים ממשלתיים, כמו בית חולים הפוריה וידידי בשיקום לב שהוא מהפכן, עוד מעט דוקטור רון גולן ידבר, ובית החולים זיו בצפת, ובית חולים שלנו בנהריה, ואפילו בתי החולים האחרים באזור, על פלטפורמות טלרפואה, מנגישים את השירותים לקהילה, יוצרים מודלים היברידיים של הבאת המטופל פיזיס כשצריך, הרי זה אותו מטופל שמגיע לחדר המיון שלנו בלאו הכי, שמנותח על ידינו. טלרפואה זה חלק מתפיסה כוללת, כאשר ההזדמנות בצפון קיימת, אבל צריך לתת לנו, בתור נותני שירותים, להגיש את השירותים האלה לקהילה. ואחד הדברים שצריך לייצר זה סינרגיה אמיתית עם קופות החולים. כפי שנאמר, גם בשיבא, הם בנו מודלים כלכליים שרובם נשענים על הרפואה שצריך לשלם עליה. אגב, עדיין רוב השירותים האלה הם בפייפליין. אם קופות החולים ישלחו וישלבו ידיים איתנו ביחד ביצירת סינרגיה, כלומר,
מודל כלכלי ומתן התחייבויות, כרגע הם נותנים את זה באופן מוגבל לשירותים מאוד ספציפיים וירטואליים, אזי אפשר יהיה להנגיש מהצפון עבור הקהילה גם את הפלטפורמות של בריאות דיגיטלית מרחוק. לכן אני רואה את התפקיד של שיבא בתור מובילי דעה בדיוק בהקשר של הקניית פרוטוקולים שעובדים, ייעוץ רופא לרופא בנושאים שלישוניים, כי הרי לא יעלה על הדעת ששיבא תשתלט וירטואלית על כל המרחב. קודם כל זה לא נכון עבור המטופלים, אבל גם לא נכון מבחינה עסקית, אלא ככוח מעיט של תהליכים שאנחנו כבר בלאו הכי מקיימים. אני אישית הייתי שותף להקמת הפלטפורמה של טלרפואה אצלנו, ואני יכול להגיד שהיא קיימת בכמה וכמה שירותים. יש לא מעט אתגרים. קודם כל, השינוי התפיסתי אצל הרופאים. הרבה רופאים אומרים, אני רגיל לבדוק את המטופל, אבל כשהוא אצלי. אבל גם בזיהוי המטופלים עצמם. אבל איך עושים את הדברים האלה שאתה מדבר עליהם? אתה מניח את העקרונות, אבל בעצם... עושים בפועל, אני אסביר לך איך עושים את זה. בסופו של דבר, אתה צריך קודם כל לזהות מהם השירותים שאפשר לעשות אותם מבחינה רפואית מרחוק. זה השלב הראשון. ואז רתימת הרופאים, ועשינו את זה. זינו, נגיד, ניתן רק דוגמאות למקצועות, אנדוקרינולוגיה, רומטולוגיה ואחרים, שירותים שאגב גם באופן וירטואלי חלקם לא זמינים בקהילה באף מקום. אלא זמינים מתוך הפלטפורמות שבית חולים יכול להנגיש החוצה. יש שירותים שכבר קיימים בקהילה מזה שנים. ואז באותם זיהו שירותים, זיהוי והנחיית הרופאים. כלומר, אחת מעבודות הכי משמעותיות זה לעבוד עם הרופאים לזהות את המטופלים שמתאימים לשירות הזה. לא רק בהיבט הטכנולוגי, יש... כן, רגע, אני אחדד את השאלה שלי. השאלה לא הייתה איך מטמיעים טכנולוגיה גם בנהריה, אלא בעצם איך אתה מבטיח שבסופו של דבר אתה נשאר שחקן רלוונטי במשחק מול בית חולים כמו שיבא, שמציע את אותם שירותים כמוך, ואולי... בטווח הקצר, אם שיבא ייתן את כל השקעתו ויכולתו, הוא יצליח לעשות סיבוב מאוד מאוד מהיר על השוק. בטווח הארוך, אני... יעשה את כל מה שצריך כדי לייצר יתרונות בהיבט של רצף הטיפול, לייצר יתרונות בנגישות של הפלטפורמה, כי תחשבי, כמה מומחים שיבא יכול לשים בצד השני, וכמה זה יהיה זמין לכלל הציבור. אם אני אשים מומחים, אם פוריה תשים מומחים, אם זיו ישים מומחים, אנחנו ננצח בטווח הנגישות וברציפות הטיפול, ושם אנחנו יכולים להיות הרי בסופו של דבר, אם מסתכלים על זה בצורה הוליסטית, אפשר ליצור מודל זימון תורים, קולקטיבי לכל מערכת בתי החולים הממשלתיים, אבל זה חזון אחרית הימים. בעת הנוכחית אנחנו בהחלט יכולים לייצר יתרונות בנקודות, ומייצרים אותם בפועל בנקודות שעליהם דיברנו. אני רוצה לשאול את דוקטור רון גולן, איך אנחנו באמת מוודאים שהדבר הזה לא הופך להיות חזות הכל, ואנחנו... לא משקיעים שם את המשאבים שלנו מול הפערים הקיימים, שעדיין זקוקים להרבה מאוד השקעה, ואמר בצדק דוקטור זיו פזינבר, בסופו של דבר יש עמדת ניתוח שהמטופל צריך להגיע אליה, ואם עמדות הניתוח בצפון עדיין נמוכות ב-50% מהמרכז, אז זה טוב ויפה שיש לנו את השירותים מרחוק, בסוף נשארנו באותו מקום מול המטופלים שלנו. קודם כל שלום לכולם, מברך על הפאנל. אני לא אגע בנקודה של בית חולים של המדינה או המדינה של בית החולים שהיה קודם. האספקט הוא בסופו של דבר איך מטפלים בבעיות האלה בפריפריה ואיך הם משתמשים בטכנולוגיה כדי לסייע לפריפריה. זה ההסתכלות בתוך הפורום וגם בתוך הבית חולים שבו אני פועל. אני חושב הגישה שלנו היא איך הטכנולוגיה צריכה לעזור לנו, ולא איך אנחנו מכניסים טכנולוגיה. ולזה קוראים טרנספורמציה דיגיטלית. זה לא שאני עושה רק דיגיטציה, אלא אני עושה גם טרנספורמציה לארגון, שהארגון בית החולים שלי אמור לעבוד יעיל יותר, זריז יותר, מעודכן, יכול לטפל במטופלים גם כשיש בעיית מרחק או בעיית קורונה בסביבה שלו. ואת זה אי אפשר לקחת מבית חולים פריפרי, הוא מחובר לקהילה, והחיבור לקהילה זה המרכיב העיקרי שלנו פה. הקהילה מכירה אותנו, אנחנו מכירים את המטופלים בקהילה, אנחנו יודעים איך לענות עליהם, וזה גם החזון של בית החולים בשתי בתי חולים שאני עובד, לעבוד מול הקהילה, שהוא חיבור מאוד חשוב. והקהילה יודעת ונענית לשירותים האלה ככל שאנחנו יודעים להציע אותם ולהעמיד את הטכנולוגיה לרשותם. ופה
באמת אנחנו יכולים להשתמש בטכנולוגיה הזו בצורה חכמה. הקורונה, הדבר העיקרי שהיא עשתה, זה לקצר לנו תהליכים של הכנסה והטמעה של מערכות, ואנחנו אמרנו שלא ניגע בהם כרגע בתהליכים עצמם, אבל היא קיצרה לוחות זמנים בצורה מדהימה. הרגולטור שנמצא פה, אסף פארקר, כאן מבינים מצוין את הנושא הזה של ההנגשה הזאת של הכלים האלה כבר עכשיו, ולא על תוכנית שנתית של כמה שנים קדימה שהייתה בפריסה מקודם, ואנחנו מחפשים כרגע איך באמת לגשר על הפערים האלה הטכנולוגיים. זה משהו שהרגולטור צריך להתעסק איתו, והוא עובד בו כל הזמן, אני יודע זה מקשר ישיר עם הגורמים האלה. ספציפית, אני חושב שפרויקטים שנוגעים לשירותים שאנחנו נותנים נכון להיום, מרפאות חוץ והתקשורת שלהם יכולים להשתפר בצורה משמעותית, זה לא רק, כמעט בכל תחום שהוא, אתה יכול לקחת ולאפיין את המרפאה ולהפוך אותה למרפאה היברידית, שמסוגלת לתת מענה למטופלים שהם חייבים להגיע למרפאה, וכשהם לא חייבים להגיע למרפאה, הם יכולים לעשות את זה מרחוק, בשיטות מעקב, בחיבור למכשירים, בניטור וכולי, שהרגולטור צריך לאפשר לנו במסגרת הבטחת המידע, לעשות את הדברים בצורה נכונה. זה דברים שכבר קיימים, הם עובדים, את שלב הניסוי הם עברו, מידת הבטיחות שלהם, מידת היעילות שלהם, זה מה שאנחנו כרגע בוחנים במספר פורומים, כמה זה עובד עבורנו, כמה זה עומד בתקנים, האם יש לנו תקינה בכלל בנושא הזה? זה הדברים שאנחנו צריכים להתעסק איתם נכון להיום, כי אנחנו בדור חדש, אנחנו נמצאים ברכבת שהיא בתנועה, ואנחנו צריכים להיות שם גם בתי החולים בפריפריה, כל הזמן בפרונט, והיתרון שלנו שאנחנו בתי חולים קטנים יותר, גמישים יותר, זריזים יותר בקבלת החלטות, כך אני רוצה להאמין לפחות בחזון שלנו, כדי לעמוד ולהתחרות מול גוף מאוד גדול שמוביל את התחום הזה בארץ, וגם לשתף איתו פעולה, ללמוד ממנו ו... להגיע למצב שאנחנו נותנים את השירות הטוב ביותר שלנו לקהילה. זה הגישה שלנו. אני מסתכלת על שני התפקידים שלך, מכון שיקום הלב מצד אחד, ותוכנית לשיקום לב מרחוק מצד שני. אולי גם תגיד על זה מילה, על ההבדלים, אבל אני גם באמת רוצה לשאול אותך על הסכנות בתהליך הזה שאתה בונה, כלומר, אם קודם היה לנו קשה להביא מומחים צפונה, אז אולי עכשיו בכלל אין סיבה שהם יבואו צפונה, כי אנחנו עברנו לדבר במונחים האלה שהרופא יושב בקליפורניה ומקבל פציינט מצפת. קשה להדביק את אהבת הצפון למישהו שלא נמצא פה. אני מזמין את הקולגות שלי לעבור את גבול חדרה, לחתום על הפספורט שלהם וליהנות מהסביבה שלנו. כל פעם שאני מדבר איתם על הסביבה, אסף פארקר הוא היה שלנו נהנה באיזשהו כנס ו... ומאוד נהננו לעבוד איתו, כך שמגיעים אלינו, הם מפגשים עם קהילה, עם אנשי מקצוע פתוחים, שצמאים לידע, שצמאים למקומות וגם לתקנים, זה אחריות המשרד בסופו של דבר, ולא אחריות שלנו לדאוג שיהיו תקנים מספיקים, אנחנו לא ניגע בשאלה הזו של התקנים נכון להיום, כי זה בעיה אחרת, היא בעיה רגולטורית, פוליטית, אני לא רוצה לגעת בה, אנחנו רוצים להשתמש נכון בטכנולוגיה, בלי שהיא תפגע בשירותים הקיימים, כלומר, שלא ייווצר מצב, אנחנו דנו בזה אצלנו בתוך הפורום, שלא ייווצר מצב שבו אני נותן מענה לשירות בגלל שאין לי שם את המומחים או את התקנים שאני צריך לתת שם. זה לא פתרון. הפתרון שלנו הוא לייעל את השירותים הקיימים, לעשות אותם חכמים יותר, יעילים יותר, לטובת המטופל, וגם לעשות דברים שאנחנו מיוחדים בהם, לגעת בקהל שלנו, לגעת במטופלים שלנו, להגיע אליהם, ללמד אותם ולגשר על חסמים של אוריינות בריאותית ואוריינות דיגיטלית. יש לנו פה, ברוך השם, בתי ספר למערכות מידע ובתי ספר, בית ספר לרפואה וסטודנטים שחלק מהפרויקטים שלהם. אנחנו צריכים ללמוד לגייס את הקהילה, שהחזון שלנו עבורם, לעבוד איתנו איך אנחנו משפרים את השירות עבורם. אז בוא נשאל באמת אותך, אסף. איך מבטיחים שהדבר הזה ייתן את המענה המתאים, ימלא את המקום שלו ולא ישתלט על הכל? איך מציבים סטנדרטים למה זה השירות הזה ששוטף אותנו פתאום? כל הנקודת התחלה שאנחנו צריכים לצאת ממנה זה שהשיח, כי הוא יהיה פחות שיח של תחרות, יותר שיח של זכויות המטופל. כי כשזה הופך להיות השיח ואיך המטופל מקבל את מלוא השירותים שלו, בין אם זה ממקום במרכז למקום בצפון או במקום זה, אני חושב שזו הנקודה המרכזית. זה הזכויות של המטופל. ומשם כאילו צריך לעבודה לפחות שלנו במשרד הבריאות, נמצאת תחת כמה אספקטים. אז באספקט הרגולטורי, אז חוזר מנכ״ל מ-2019 בא ואמר שאפשר לפתוח שירותי רפואה מרחוק, וזה בסדר, וזה טוב, ואפשר, צריך רק לעשות את זה בצורה מסודרת ומדודה, ובשום אופן לא לסגור שירותים קיימים.
דבר נוסף שהוא אמר זה שבשלב הבא שאתם רוצים לעבוד ולהרחיב את השירותים, לדאוג כל הזמן להסתכל שלא נפגעים שירותים ואין הידרדרות בזמינות של השירותים הפרונטליים. הסיפור כאן זה לא רק מרחוק, זה גם מקרוב, כאילו, זה לא, זה משהו בתמעיל ביניהם ובצורת עבודה, ויחד עם הרעיונות החדשניים שיש אנשים כמו רון, זיו, אדר, אני חושב שזה דברים, סוגיות שהצליחו לקחת אותנו הרבה מאוד קדימה. וזה בהיבט הרגולטורי, אבל זה לא תמיד מספיק. צריך גם להשקיע בתשתיות. והשנה היה איזושהי התקדמות מאוד מאוד משמעותית בהיבטי תשתיות במערכת הבריאות, גם בקופות החולים, גם בבתי החולים, וזה ילך ויגדל בהיבטים האלה. ודבר נוסף שצריך לבוא ולהסתכל עליו קדימה, לא רק תשתיות וזה, זה איך בונים מערכים שהם יודעים לעשות עבודה שהיא אחראית כלפי המטופלים. אחד היוזמות שלנו השנה, ביחד עם הרמת הכפפה מצד ארגוני הבריאות, בין אם זה קופות חולים, בתי חולים, בפריסה ארצית, זה להקים ממש קהילה של רפואה מרחוק. בעצם קבוצה של אנשים שיושבים מסביב לשולחן, ודנים איך את העבודה שאני עושה הכי טוב שאפשר. ובאמת פתחנו שם קבוצות, יש קבוצות של גריאטריה, שיושבים שם גריאטרים, אנשים שהם לא גריאטרים, והם בוחנים ביחד איך לקדם את העולם הזה בצורה אחראית ומושכלת. ויש קבוצה של תזונה, ויש קבוצה של רפואת משפחה, ויש קבוצה של אונקולוגיה, ויש קבוצה של גנטיקה, ואני חושב שברגע שהשיח הופך להיות שיח מקצועי, לחשוב על הדברים הנכונים שצריכים לעשות בשביל לתת שירות טוב, אז גם הדברים אחרים יכולים להגיע. אספק נוסף שצריך לדאוג איכשהו כל הזמן לשים את האצבע לדופק בעניין הזה, זה אוכלוסיות שהן לא אוכלוסיות הרגילות, האנשים הצעירים ו... אלה שפותחים בקלות את ה... מתחברים בקלות את הסמארטפונים ופותחים בקלות... ושם אני חושב שהמדינה צריכה לעודד. עשינו כמה דברים כאלה שנה שעברה, עוד לפני הקורונה. שהתחילה הקורונה אז באמת אפשרנו לקופות לרכוש שירותים של וידאו מיוחדים לאנשים קשישים, ותמרצו אותם לעשות את זה, באמצעות תמריצים כספיים. בהמשך השנה פרסמנו לקופות מבחן תמיכה, שזה מודל תמרוץ שבעצם מאפשר להם לתת יותר שירותים של אשפוזי בית, ביקורי בית, טיפול במניעת נפילות באנשים מבוגרים, ועוד דברים שמתכתבים עם אוכלוסיות. שיש בו למשל התייחסות לסוגיית הפריפריה? ההתייחסות לסוגיית האוכלוסיות באופן עקרוני. ככל שיש אוכלוסייה מיוחדת שצריכה איזושהי פוקוס מסוים, אז היא צריכה לקבל, אפשר להגיש תוכניות, קופות החולים מכינות תוכניות ומגישות אותן. אז בהיבט הזה הפריפריה, נקרא לזה הסוציאלית, היא נמצאת שם בפוקוס. יש אפשרות לקופות גם להגיש גם בהיבטים של פריפריה שהיא פריפריה, זה גם יכול להשתלב, זה דורש הרבה מעוף וזמן, מחשבה ויצירתיות מהצד של קופות החולים. אבל אני שואלת את זה שוב כדי להבין עד כמה הדבר הזה הוא בכלל בשיח שלכם, גם מול קופות החולים, כי גם חוזרי המנכ״ל שהזכרת מאוד מעבירים את האחריות לקופת החולים, באחריות קופת החולים לבחון כל הזמן, אבל איפה אתם, מה הסטנדרטים שאתם מציבים מול העניין הזה כדי לוודא שהדברים קורים באופן שהפריפריה שנפגעה קודם מאיך שהם מימשו את החובות שלהם, לא תיפגע יותר עכשיו בתהליך חדש כזה. אז קודם כל אני מסכים איתך לגמרי, כאילו, עם העובדות צריך להתמודד איתן. אני חושב שצריך להשקיע יותר בהיבטים האלה, להשקיע יותר בהיבטים של תשומת לב לפריפריה, תשומת לב לנגישות שפתית שמפתחים שירותים ומוצרים חדשים, תשומת לב לזמינות של שירותים בכל מיני מקומות. אני חושב כלי הרפואה מרחוק זה כלי שהוא יכול לעזור בזה, מסתכלים על הסיכונים ומזרים את הסיכונים, תוך מזור הסיכונים, הוא יכול לעזור בזה, לאפשר דברים שלא קרו לפני זה. זה דורש עבודה מאוד מאוד אחראית, וזה דורש דחיפה של המשרד, ואנחנו עושים את זה, לא מספיק אני חושב, אבל עושים את זה. אז איך עושים יותר? איך מכריחים למשל את הקופות? עניין של תזמון. להשקיע בזה ככלי לצמצום פערים, כי הרי בסופו של דבר זה הזדמנות, ואם אנחנו יודעים שיש פה שירותים שהם הרבה פחות זמינים, אז בואו נגיד שתינתן עדיפות למקומות שבהם השירותים פחות זמינים פיזית, לפחות עכשיו כשהם נפתחים מרחוק. כלומר, להשתמש בזה ככלי לאיזון,
אבל אני לא שומעת ממך באיזה אופן אתם מפקחים שכך הדבר הזה יעשה, מעבר לאמירה כללית שזה נכון שזה יקרה כך. לא, העניין של הפיקוח כאן צריך כאילו לשים אותו באיזה סוג של, סוג של שאלה. אנחנו צריכים לראות שהשוק, שוק הבריאות פועל בצורה כמה שיותר מיטבית. בעצם שקופות החולים מנגישות את השירותים שצריכים, שבתי החולים שנכנסים לתמונה, הם מייצרים איזשהו ערך שהוא ערך מוסף לזה של קופות החולים, ואנחנו רואים שזה אכן קורה בשנה האחרונה. יש כאן שאלה של נקודת זמן. כשנכנס הקורונה בתחילת השנה, אז זאת אומרת, היה קצת קשה כאילו לבוא ולהכניס תוכניות נוספות וחדשות ודברים שלא היו קיים לפני זה, מתווסף למלחמה השוטפת שכל ארגוני הבריאות עוברים עליהם. אבל אני חייב להגיד שכבר בתוכנית האחרונה שיצאה, שזו תוכנית תמרוץ, שיש בה מאחוריה לא מעט כסף לקופות החולים, אז יש להם אפשרויות להגיש ממש אמצעים כאלה שיאפשרו לתת שירות טוב יותר, והן צריכות להרים את הכפפה בהיבט הזה, ואם זה לא יקרה, אז אנחנו נכוון את התוכניות הבאות, כדי שכן יהיו כאלה שיאפשרו להם את המרחב פעולה הזה, ואת המוטיבציה לנצל את היכולת המון מאוד גבוהות שלהם, לשרת כמה שיותר אנשים עם כמה יותר... גם מול בתי החולים, כלומר גם בתי החולים כאן, התקציבים שלהם קטנים משמעותית, ואם אתם תשקיעו קודם בהם, את התוכניות להתקדמות טכנולוגית, אז שוב אנחנו משתמשים בזה ככלי לצמצום פערים. אז אנחנו רוצים, למעשה אני מקווה מאוד שגם עוד השנה נוציא איזושהי תוכנית, סוג של פיילוט לתוכנית, תוכנית קטנה, אבל כן שתאפשר לבתי חולים לבוא ולפתח יכולות. הנושא הזה של הפיתוח יכולות ולתת להם את האפשרות לפרוח ולרוץ ולייצר שירותים חדשניים, זה אולי קצת יותר חשוב מאשר לבוא ולעשות נו-נו-נו לכל מיני גורמים. כאילו, בוא נלך דרך הגזר בהיבט הזה. כן? נטע, יש לי איזה הערה אחת ברשותך. אני חושב שאנחנו מבלבלים חשובים להפריד בין צמצום פערים לבין טיוב השירות. הטיוב של השירות שאנחנו עוסקים בו בעזרת טכנולוגיה לא בהכרח יצמצם פערים, אפילו יגדיל אותם. שאנחנו רואים בבית חולים מרכזי או פריפרי או וירטואלי שמגיע מהמרכז, או טכנולוגיות שמתמקמות במרכז, עם חברות במרכז, אז בוא נבדיל בין הנושא של צמצום פערים, שאין שום הוכחה שטכנולוגיה תשפר אותם. אנחנו מדברים על טיוב של השירות שלנו הקיים, בעזרת הטרנספורמציה הדיגיטלית, זה בהחלט חשוב, אבל נושא של צמצום פערים, זה לא נושא השיח היום, זה נושא אחר וגדול יותר. סליחה, לא הבנתי את הנקודה. אם יש שירות שלא היה זמין לי, והיום הוא זמין לי... מרחוק, אז לא צמצמנו פה פער? אני... לא, מאחר שמרפאה כזאת צריכה להיות מרפאה משולבת, כי המטופל צריכים להכיר אותו, צריך לבדוק אותו לפחות פעם אחת, פעמיים צריך להכיר אותו בסביבה שלו, באזור מגורה וכו'. התהליך הזה הוא תהליך שהוא יכול להיות היברידי, הוא לא יכול להיות רק מרחוק. אני יכול לקבל ייעוץ חד פעמי בנושא של אור, מרופא אור שנמצא במקום אחר, וזה מה שאני עושה עם קראית נכון להיום, אני לא יכול לקבל שירות, על מחלה כרונית מתמשכת ממרפאת אור שנמצאת לי במקום אחר. אוקיי. לתפיסתי, כן. אני חושב שאני חולק על זה, סליחה אם אני יכול להעיר, אמנם לא נשאלתי, אבל אני חושב שבאופן מהותי יש פה פוטנציאל לצמצום פערים. זה, כי אנחנו פותחים אספקט נוסף של הנגשת שירותים. אני חושב, אני הדגשתי את זה שוב, שהרגולטור לא רק צריך לתת את התמריצים לקופה לפתח או תוכנית לבית חולים לפתח, אלא הרבה מאוד מתמריצים צריכים להימשק בין בתי חולים לקופות, כי יש היום אין סינרגיה מלאה בהקשר הזה. אנחנו לא ממצים את כל הפוטנציאל של הנגשת השירותים של בתי חולים עבור הקהילה מסיבות שונות ומגוונות, אבל זה ממש low hanging fruit שיכול להנגיש היום שירותים עבור מבוטחים שלא מקבלים התחייבויות עבור השירותים האלה בתוך בתי החולים. לכן פלטפורמות דיגיטליות ורכישת שירותים כאלה, מתוך יכולות קיימות, שוב, אני לא אומר עוד תקנים ועוד מיליון דברים, מתוך הקיים אפשר לייצר עוד הרבה כתלות ביצירת סינרגיה מעולה. יותר וטובה יותר של הרגולטור, אגב, אני רוצה להתייחס להחלטה של הרגולטור ב-2019, היא הייתה החלטה מבורכת, אבל היא הייתה מאוד רפה במובן הזה, שהוא לא כפה על קופות החולים, והוא השאיר הרבה מאוד מרווח לפרשנות
של קופות החולים עבור איזה שירותים לשלם, על מה לתת התחייבויות, ולכן כל המערכת הזאת עדיין פרוצה ולא מוסדרת עד הסוף. אוקיי. כאשר השיח הזה... כן. סליחה. לא, אז אני מודה לך על שתי ההערות האלה, ואנחנו עוד נחזור, כלומר, עוד תהיה הזדמנות שלכם להתייחס לדברים האחרים שנאמרו פה. בואו רגע נצרף אלינו את פרופסור רביע חלילה, שממתין בסבלנות. אני רוצה לשאול אותך, את מי אנחנו קודם כל משאירים מאחור בתהליך הזה שכולנו רצים אליו, ועד כמה הצפון שונה ממחוזות אחרים בהקשר הזה של... אוכלוסיות שמתקשות לעשות את המעבר לשירותים דיגיטליים. אני רוצה קודם כל להגיד, בכל שירות הרפואה מרחוק, או כל שירות דיגיטלי, זה כמו כל שירות רפואי שניתן בעבר, וגם כנראה יהיה גם בעתיד. אני מסתכל על זה במשולש של רגולטור, ספק, צרכן. ואני כרגע רוצה להתמקד בצרכן, כי מקודם גם דיברו על הרגולטור, אני חושב יש הרבה רגולציה חסרה בנושא הזה, מקביעת תמריצים, מחירים, שירותים, נהלים, יש הדרך עוד ארוכה, ואני מניח שמשרד הבריאות גם יפתח את זה בהמשך. לגבי הצרכנים, אני מתחבר עם חברי כאן, עם רון, לנושא של הגדלת פערים. אני חושב שכן יש הגדלת פערים. אם אני לוקח למשל אוכלוסיית הנגב, אתה תבוא ותגיד להם, תשמע, מחר בבוקר יש באזור שם שירותי רפואת עיניים, רפואה מונעת, כל מיני שירותים, אבל הוא גר בתוך איזשהו אוהל, אין בו תשתיות, אין בו אינטרנט, אין לו שום דבר בכדי שהוא יגיע לדבר הזה. ומה עשינו בפועל? אוכלוסייה שיש לה את התשתיות האלה זכתה ונהנתה מזה, ואוכלוסייה אחרת נשארה במקומה, אז ברור שהפער הולך וגדל. וזה נכון גם לאוכלוסיית הצפון. אני חושב שאחד בשביל שהפאזל הזה יעבוד טוב, רגולטור, ספק, צרכן, בנוסף להרבה דברים ונהלים שצריך להסדיר, הנושאים המבניים, התשתיות שצריכים להיות, הם מאוד גדולים, הפערים מאוד גדולים בין פריפריה לבין מרכז. אני יכול להגיד לכם, יש באזורים, הגודל הפס הוא מאוד מינימלי, בקושי אתה יכול לנהל שיחת זום, ואז זה נופל לך 5-6 פעמים במהלך השיחה, בין אזורים שגודל הפס הוא מאוד רחב, שאתה רואה איכות, רזולוציה מאוד גבוהה. אז קודם כל, נושא התשתיות הוא מאוד חשוב מאוד שהממשלה כן תעבוד עליו בנושא של הפריפריה. אני, אחרי שנסדיר את הנושא הזה של תשתיות, אני חושב שהצרכנים, נוכל לדבר על צמצום פערים, נוכל לדבר על זה שיש פחות תורים אצל רופאי מומחה. במקום שאדם בפריפריה יצא שעה לחיפה ולאזורים נידחים, בשביל לקבל רבע שעה ייעוץ מרופא מומחה לגבי נושא מסוים, אז הוא יכול לעשות את זה בלי כל הנסיעה וכל הטרטור הזה, במיוחד אנחנו מדברים על אנשים עם מחלות מורכבות, קשיים מסוימים, גם כלכליים וגם קשיי תחבורה שאני לא ארחיב עליהם, שכולם מכירים אותם. הנושא השני שחשוב חוץ מתשתיות, זה הנושא של אוריינות דיגיטלית, ואני חושב ש... אנחנו כאן שוכחים שיש כאן אוכלוסייה מאוד גדולה שלא יודעת לקרוא ולכתוב בפריפריה. חשוב מאוד שהשירות הזה יהיה מותאם תרבותית, שפתית, מבחינת שפה. אנחנו מדברים על אוכלוסיית מדינת ישראל כאוכלוסייה רב תרבותית שיש דוברי רוסית, יש דוברי ערבית, דוברי אמהרית, וכדי שאני אנגיש להם את השירות הזה, אני צריך להנגיש להם את זה גם מבחינה גם תרבותית, גם שפתית. הנושא נוסף חשוב, וזה נוגע אליי במובן המומחיות שלי, זה נושא של זקנים. ואנחנו מדברים על אוכלוסייה מבוגרת, שלא תמיד נוח וקל לה להשתמש באמצעים הדיגיטליים, אם אין מישהו במשפחה שיעזור לו לפתוח את הוואטסאפ, את ה... את הזום, אז יהיה לו קשה מאוד לקבל את השירות הזה. אז אם אנחנו מדברים על אוכלוסייה סקינה בפריפריה,
אז זה עוד אוכלוסייה שהיא תיפגע הרבה יותר מהשירות הזה, אוקיי? כי לא תוכל לקבל את השירות הזה כמו שצריך, ואז היא נשארת במקומה, והיא תצטרך ללכת לרופא פיזית, ואז גם עדיין קשה לה בגלל המרחקים ובגלל הקושי. דבר נוסף חשוב בעיניי זה נושא, בנושא של תשתיות, זה הכשרת עובדים, בריאות דיגיטליים וטכנאים. זה נושא, אני יכול להגיד לכם, אנחנו במכללת צפת, מכללה אקדמית צפת, ביטחנו, קיבלנו אישור מהמל"ג לפתח תוכנית להכשרת תואר אקדמי לאנשים במערכות מידע שעסקו בבריאות דיגיטלית. הנושא הזה חסר. אנחנו מדברים על מחסור היום באלפים. אסף, אולי תעדכן, אולי אתה מעודכן יותר במספרים, כמה אנשים, אנשים שחסרים במדינת ישראל שיעסקו בתחום הזה. אין אנשים שיש להם את המומחיות מצד אחד שהם מבינים מה זה בריאות, מה זה מחלות, מה זה שירות רפואי, ומה זה IT ומה זה טכנולוגיה. השילוב של שניהם היום במדינת ישראל כמעט הוא לא קיים, הוא באחוזים מאוד קטנים. זה אנשים שהתמחו בעצמם. אנחנו הולכים להכשיר אנשים כאלה בעתיד הקרוב, בצפון, ואני מקווה מאוד שהשירות הזה גם ישאיר את האנשים האלה ויתרומו גם לאזור, בתי חולים, ונעשה שיתוף פעולה מאוד גדול עם בתי החולים, בכל הנושא של חדשנות ובריאות דיגיטלית. זהו. יש מחקרים כבר שמדברים עם מטופלים מבוגרים יותר ורואים ושומעים את החוויה שלהם, למשל אנחנו מדברים המון על ענייני בדידות בקרב אנשים מבוגרים, אז הדבר הזה הוא מצליח להגיע אליהם, או שזה נראה להם כמו שירות זניח, שולי בצד שלא מחליף את החוויה שהם זקוקים לה בטיפול? אני חושב שאני יודע, למשל, בשירותי רוויחה, השתמשו בתקופת הקורונה בשירות הזה של להתקשר לקשישים ולדבר איתם ולהפיג את תחושת הבדידות שלהם. אני חושב שהשירות הזה הוא עדיין שולי בהרבה מובנים, כי הקשיש בתקופה הזאת לא רק מחפש שאדם מקצועי ידבר איתו, במיוחד שאנחנו מדברים על הריחוק חברתי ופיזי מבני משפחה. זאת אומרת, מה שזקוק אליו הקשיש בימים אלה, בנושא של בדידות והפגת בדידות, זה הקשר עם המשפחה, זה להיות בקשר עם הנכדים. וההגזמה שהייתה בנושא הזה של ריחוק חברתי וריחוק פיזי מהקשישים, אני לדעתי נראה את ההשלכות שלו בתקופה לאחר הקורונה. אני אישית בעד, כן, שיהיה קפסולות של ילדים ונכדים שישבו במרחבים קצת פתוחים יותר, ולפגוש את ההורים והקשישים, אני חושב שזה חשוב מאוד, ואני לפחות בכל מקום שאני נמצא ואני מדבר, אני מזכיר את זה, לא רק בחברה הערבית, אני חושב שזה כל החברה הישראלית זקוקה לדבר הזה. מעניין, אז גם אנשים מבוגרים יותר וגם אנשים עניים יותר, שאנחנו יודעים שגם בזה מחוז הצפון מוביל. נכון. וגם אוכלוסייה ערבית שיש מעל 50% באזור מחוז הצפון. אולי אחרי זה אסף תגיד מילה על השפות של השירות, עד כמה זה בהלימה עם הסטנדרטים של ההנגשה הלשונית של משרד הבריאות. אבל תכף בסיבוב השני, כי אני רוצה לפנות רגע לעמית אורפז, שהוא הנציג של ארגון מצפן לבריאות פה במושב הזה שלנו. אולי תגיד גם מילה עמית למי שלא מכיר את מצפן לבריאות, שהלך והתעצם בתוך כל סוגיית הבריאות פה באזור. בוא דבר איתנו קצת על איך שהאזרח והקהילה חווה את הדבר הזה, ועד כמה הקהילה יכולה לסייע בגישור על כל הפערים האלה שאנחנו מדברים עליהם. אז אני אתחיל מהעובדה שאני מטופל, אני ואת בעצם, שני המטופלים היחידים בפורום הזה. אנחנו המטרה. לא, גם רופאים הולכים לראות רופאים. כן, כן, אבל אנחנו המטרה. אנחנו האסנס שסביבו ישנה כל המערכת הזו. אז בעצם מצפן לבריאות זה הסתעפות של הפורום האזרחי לקידום הבריאות בגליל,
שהתחיל את הפעולה שלו, אני לא זוכר לפני כמה שנים, אבל קודם. אנחנו התחלנו לפעול לפני בערך 4 שנים, במטרה לשפר את, את מצב הרפואה אצלנו בגליל שקרוב אלינו, סליחה, כן, גליל עליון, עמק החולה ורמת הגולן. אנחנו בעניין הזה רואים עין בעין בעצם עם, עם גדולים מאיתנו, גם שמעתי הד לזה בדברים של אסף, וגם בדוח המפורסם של פרופסור גרוטו על, על הבריאות בגליל. העניין הזה שגרוטו שם עליו דגש, ואנחנו, בגלל שאנחנו חיים בתקופה של דומיננטיות, שנגיד כלכלת שוק, שכתוצאה מזה, כתוצאה מהדומיננטיות הזאת, הייתי מצפה שבפורום הזה יהיה גם נציג של משרד האוצר, כי אני חושב שאני ואסף רואים דברים הרבה יותר, באופן הרבה יותר דומה מאשר אני ו... מי שאחראי על נושא הבריאות במשרד האוצר. אם נסתכל על, על, על ראשית ההסתכלות הזו, על, על החיים כתחרות בתיאוריות של דרווין, נראה שבעצם הוא הגיע למסקנה הזאת אחרי שהוא ביקר במקומות שקל מאוד לחיות בהם. אפשר להגיד תל אביביים כאלה, כן? בסביבת... קו המשווה, מקום שהטמפרטורה נעימה, שיש גשם, לא חסרים דברים. לעומתו, קצת יותר מאוחר, איזה 60 שנה אחריו, חי חוקר טבע אחר בשם פיוטר קרופוטקין, שאת המסקנות שלו הוא הסיק ממחקר בפריפריה, בסיביר, בערבות סיביר. והמסקנה שלו הייתה ש... מי ששורד הוא מי שיודע לשתף פעולה. אותה מסקנה בדיוק אומר גרוטו. הוא מדבר על שיתופי פעולה. ואני חושב, בתור מטופל כאמור, לא בתור צרכן, סליחה, בתור מטופל, אני חושב שלשם אנחנו צריכים לשאוף. יש פה כוחות רפואה, גם דיגיטליים וגם פיזיים, ואני חושב שאנחנו צריכים לסגור פערים ברפואה הפיזית, ואחרי זה גם בדיגיטלית, כי אנחנו יודעים שזה מסוג הדברים שמשכפלים את עצמם. הפערים האלה שהיו קודם ברמה של אחד הולך ברגל ואחד רוכב על סוס, אז היום אחד נוסע בקאיה פיקנטו והשני נוסע בלמבורגיני. כן, הפערים האלה נשארים, לא משנה באיזה אמצעי אנחנו משתמשים, לכן אנחנו צריכים פשוט לומר, בואו נסגור פערים ברפואה פיזית, ברפואה דיגיטלית, בכל תחום, ברפואת מומחים. אתה מחזיר אותנו למה שאנחנו מדברים עליו הרבה זמן, לשיתוף הפעולה בין הקופות ובין הקופות לבתי החולים פה, כדי לשפר את השירות מהעיניים של המטופל, כמו שאתה אומר על עצמך. כן. לגמרי, אני חושב ש... אני יכול לתת דוגמה מה יכול להיות, אני טופלתי פה, אני מראש פינה, טופלתי על ידי שני רופאים. רופא אחד, הייתי מגיע אליו ואומר לו, תשמע, אני צריך שתעשה לי בדיקות דם, הנה זה הפרוטוקול שאני צריך שתעשה, או אני צריך שתשלח אותי לדימות או כל טיפול אחר, וסוגר עניין. זה רופא שממש אין שום בעיה להפוך את השירות שלו לדיגיטלי. הרופא השני, הייתי נכנס אליו למשרד, והדבר הראשון שהוא עשה ביום שהוא הכיר אותי, הוא במשך רבע שעה ראיין אותי, הוא רצה לדעת מי אני. ישבו על ידו שני סטודנטים לרפואה מהמכללה, מבית ספר לרפואה בצפת, והוא אמר להם, שימו לב, כמה הרבה אתם יכולים לקבל מהמטופל עצמו, עוד לפני ששלפתם סטטוסקופ.
ואותו, את הרופא הזה, אין, אני מצטער, אין שום מצלמה ולא שעון חכם ולא טלפון חכם שיכולים להחליף. אוקיי. טוב, מעניין אגב לדבר על שיתופי פעולה גם בהקשר של המנהיגות המקומית. אולי אתה כנציג החברה האזרחית רוצה להגיד על זה מילה. כי אנחנו יודעים שבדרום למשל ראשי הרשויות הפעילו לחץ בעניין השירות של הרופאים המומחים והגיעו שם לאיזשהו שיפור. תראו, אני גם חבר מועצה בראש פינה, וכבר שנים אני מקנה באנשי הדרום ובמועצת הנגב. אני מאוד מאוד מקווה, אני לא חושב שצריך לעשות איחוד רשויות, בניגוד לדימוי זה לא דבר חסכוני, אבל אם נצליח לעשות מועצה של הצפון, שמקדמת את או פותרת את הבעיות של הצפון, כי לנו יש לנו בעיות ספציפיות, חלק מהם העליתן בעניין של אוכלוסייה ערבית, בעצם רוב האוכלוסייה הערבית בישראל חיה בצפון, זה תרבות אחרת, זה שיח אחר. את כל הדברים האלה בהחלט הייתי שמח אם הייתה אם הייתה לנו מועצת הצפון, אני מנסה בכוחותיי, מה שיש לי, לפעול לזה. אולי זה עוד יקרה. אז בואו נסיים עם בסבב כזה ביניכם עם הפרקטיקה. מה אנחנו צריכים לעשות עכשיו כדי שהדבר הזה שנקרא בריאות דיגיטלית, שברור לנו שהוא הולך להיכנס ולהתעצם מאיך שהוא קיים היום, יהיה מנוף לשיפור השירות או לצמצום של פערים, אולי אפילו לחזון אחרית הימים של שיתוף פעולה כזה בין הקופות ובין בתי החולים, מה צריכים לעשות האנשים שצופים בנו, שהם אנשים אכפתיים, פעילים, או סתם צרכנים של שירותי הבריאות הציבורית בישראל, כדי שבאמת במקום להישאר מאחור נשתמש בזה כמנוף ללכת קדימה. דיבר עמית אולי על הקמה של מועצה כזאת כמהלך שיכול לשנות את איך שהדברים מתנהלים. אסף, מה אנחנו צריכים לעשות? אנחנו, לא אתם. עליכם כבר דיברנו. אני אשמח נטלי להגיד לך גם אחרי זה. לא, אני אדבר ואני אחריה. נשמח לענות. אז קודם כל, אני חושב שהנקודה המרכזית ביותר היא אמון. שימו לב גם לשיח כאן בקבוצה הזאת שהייתה כאן בדקות האחרונות, אז גם דיברנו על המונח תחרות, וגם דיברנו על המונח אם, כאילו, אז אף אחד לא אויב, כאילו, לא בית חולים לבית חולים, ולא קופה עם בית חולים, ואני חושב שמשהו ביצירת אמון הזה, דרך שיח משותף, זה דבר אולי הכי קריטי והכי חשוב, כי דרך האמון הזה גם מגיעים שיתופי פעולה, וצריך קצת להפחית את החשדנות, ואת האשמות, ואת הזה, וזה ברור שזה קשה, וזה ברור שזה בלתי אפשרי, ולא לנסות לכופף לזה את הידיים ולמישהו אחר את הידיים, כי בסופו של דבר צריך, אם כופים את הידיים, אז משהו באמון הזה נפגע. אז אם הייתי לוקח איזה משהו אחד, זה לחדד את האמון. אני אוסיף בהמשך לאסף. כן. קודם כל, לרתו של עמית, יש מועצה כזאת, למועצה הזו קוראים מועצת הגליל, ומי שמוביל אותה הוא גולן וח, ויש שם שולחן בריאות שכבר עם הצעת מחליטים, שהמטרה היא כבר להגיש אותה לשולחן הממשלה וכו', ושווה מאוד להתחבר אליה, יש שם עשייה מאוד יפה שקורית שם, ועם השראה שלי לקחת ממועצות אחרות שהוקמו בארץ, ועובדות מאוד יפה בהקשר הזה. אז זה דבר ראשון, אבל אם אני מתחברת ככה לדברים שנאמרו לפניי, והוזכר שם דרווין בין היתר, אז אם לדייק... בדרוטו, באותה נשימה. נכון. אז מה שדרווין אמר, הוא שיתופי פעולה, אולי זה פועל יוצא שאפשר להשליך מתוך דבריו, אבל מה שהוא אמר בסופו של דבר, זה לא שהחזק שורד, אלא שמי ששורד הוא מי שיודע להתאים את עצמו למציאות החדשה בצורה הטובה ביותר. וכשאני חושבת על זה, אני חושבת לשאלתך, שהתבוננות דרך החוזקות והיתרונות היחסיים של הצפון, אוקיי? ובטח אני יכולה לומר את זה כמי שמתעסקת היום ביזמות וטכנולוגיה וכן הלאה,
התבוננות דרך זה, דרך המקומות שבהם יש לנו חוזקה בקהילות שבהם אנחנו חיים. יש לנו חוזקה בגיוון שיש באזור הזה, שכמות המחקרים והטכנולוגיות שאפשר לפתח רק סביב זה היא עצומה. אנחנו מדברים על מעל ל-55% אוכלוסייה ערבית, שגם היא בתוכה מאוד מגוונת. בכלל תפיסה של קהילה, אוקיי? שעכשיו בתקופת קורונה אפשר לראות את זה מאוד מאוד יפה, את ההשפעה שלה על בריאות ועל בריאות של תושבים ועל תמיכה באנשים שהם חולים וכן הלאה. היכולת לקחת רק את החוזקות שציינתי כרגע, ויש עוד רבות. היה פה קודם פרופסור רביה חלילה, רק כמות האנשים באזור הצפון שעובדים בתחום הסיעוד, בתחומים הפארה-רפואיים וכולי. לקחת את החוזקות האלה, לעשות את החיבור ביניהם לבין טכנולוגיה ולהאיץ דרכם תהליכים, הם הדברים שאני חושבת שצריך להתמקד בהם. ועוד דבר שנראה לי מאוד חשוב הוא להסתכל דרך עיני המטופל בהרבה מהתהליכים. זה אומר לראות איפה המטופל רוצה להחזיר את השליטה, במובן החיובי, אוקיי, לידיו. איפה דווקא אם ייתן לו את הכוח דרך הטכנולוגיה לנהל את הטיפול שלו, לקבל החלטות לגבי דברים שחשובים לו. אוקיי, אחד הדברים שאנחנו לא תמיד שואלים את עצמנו זה בעצם זה מה המטופל רוצה. אוקיי, גם אם מטופלים מבוגרים, כרוניים, מורכבים שלכאורה, רפואה, תפקידה לעשות את הטוב ביותר כדי לטפל בהם ולהשאיר אותם כמובן בחיים וכולי, יכול להיות שלהם יש רצונות מסוימים לגבי הטיפול. אז מטופל אחד רוצה אולי לחזור ללכת בצורה תקינה, או רוצה איזושהי איכות חיים מסוימת, אז אני אומרת במובן הזה של להסב את תמונת, ככה, זווית ההסתכלות שלנו, ולשאול את השאלות האלה גם את המטופל, אני חושבת שזה יכול מאוד מאוד לעזור לנו, ככה לצעוד בבטחה בחיבור הזה, בין טכנולוגיה לבין פריפריה, לבין שילוב הגורם האנושי בתוך הממדים הטכנולוגיים. שלב את ההון האנושי ואת המאפיינים המיוחדים עם הטכנולוגיה המתפתחת. מעניין. אני רוצה, אני מקווה שאני צריך לרדת, אני רק אגיד, מה אתם, מה המטופלים, מה אזרחי הצפון צריכים לעשות? אז אני חושב שבסופו של דבר אתם צריכים... אני לא שומעת אותך. אתם צריכים לבקש, ויש רצון משמעותי מצד הרגולציה. אני אומר שצריך... צריך לדרוש ולבקש. אני יודע שכשאנחנו פונים למטופלים הרבה מאוד פעמים, הם מופתעים לראשונה שיש שירות כזה, אבל גם מטופל היום צריך להיות מודע ולדעת שהאפשרויות האלה של בריאות דיגיטלית קיימות. לבקש את... אני חושבת שכדאי רגע שתשפר את החיבור שלך, כי אנחנו שומעים משפט כן ושניים לא. אז בוא נראה רגע שאנחנו מצליחים להעלות אותך. אתם שומעים אותי עכשיו? שומעים אותי עכשיו? שומעים אותך, כן. אוקיי, אני רק אומר שבסופו של דבר צריך גם לבקש. אחד הדברים המאוד מאוד חשובים, שדיברנו גם בפורום, קרן הייתה מעורבת בו, זה נושא המיתוג של שירותי הרפואה ופיתוח שירותי רפואה חדשים. אם הציבור לא יודע שבתי החולים מפתחים שירות, הוא לא יודע אפילו לבקש את זה, הוא לא יודע שזה זמין לו. אבל אחד מהדברים שצריך תמיד לעשות הוא בקרב המטופלים, זה לדרוש, לבקש, לשאול האם קיים שירות כזה. ואני חושב שהם יופתעו מעצם העובדה שהיום מרבית בתי החולים היום בצפון מנגישים שירותים כאלו אחרים. ועלינו לספק את השירותים האלה, עלינו לפתח. אולי אפילו קצת להקדים את הרגולטור, אולי לא לחכות לסינרגיה עם הקופה. זה מחויבות שלנו וזה מחויבות... שאני חושב שעמיתיי בצפון לוקחים באופן רציני ומשמעותי. ויש... אני אוסיף משהו לדבריו של זיו. זיו, אני מרשה לעצמי כי לא שומעים אותך, בגלל שאנחנו מעורבים במשותף במספר תהליכים בהקשר הזה. כן, וזה ממחיש לנו טכנולוגיה מהי גם. נכון. ובטח באזור הצפון. חלק מהדברים שאנחנו מבינים באמת בשיח הזה שאנחנו מנהלים, על איך להביא צפונה, או איך לבנות את הצפון כאיזשהו מוביל, אני מרשה לעצמי להגיד עולמי, בבתים של טכנולוגיות בריאות, יש שיגידו בוא נתחיל עם מקומי, אבל נכוון לעולמי. יש הרבה סביב בניית איזשהו הסיפור של הצפון, בהקשר הזה,
והבנה שיש כאן איכויות שאם נשים אותם במרכז ועם התושבים עצמם בראש ובראשונה, יבינו שיש לנו כאן נכסים מאוד מאוד גדולים, וידעו איך לגשת אליהם, איך להשיג אותם, איך לקבל את הטיפול הטוב ביותר ממש מתחת לאף, כמו שדוקטור זיו פז אמר, הרבה פעמים זה חוסר הידיעה הזאת, שזה נמצא ממש מתחת לאף שלי, אבל אני צריכה לשאול או לבקש וכן הלאה, ובתודעה או כאן מאחורה, אני חושבת ששם במרכז הפתרון יימצא. אז ברוב המקרים הפתרונות נמצאים ממש מתחת לאף, ובכוחות הקיימים אפשר להשיג את מיטב הטיפול ומענה לצרכים שלנו, אבל באמת יש פה תפקיד עבורנו גם בתעשייה, גם בממשלה, וגם במגזר השלישי, בלהנגיש את הידע הזה לציבור ואת היכולת בכלל לגשת לאותם משאבים, ובצורה עצמאית, אני מאוד מאוד מאמינה שככל שמטופל יוכל בעצמו לעשות את הדברים, גם לנהל את הטיפול שלו, גם לדעת למי לפנות וכולי, הבריאות של כולנו תשתפר מהותית. אדר, את רוצה? איך אנחנו נקבל בסוף שירות טוב יותר מכם? אני חושבת שאני מאוד מתחברת למה שעמית אמר לגבי הכוח שיש בשיתופי פעולה, ואני כן רוצה להזמין גם את החברים שכאן וגם למי ששומע, להתנתק מהפחד ולהשאיר אותו בצד, וכן לבוא ולדבר וגם ברמת הלמידה לשמוע על תוכניות שאולי אנחנו מפתחים, ואולי אנחנו משקיעים באמת המון המון תשומת לב ומאמץ ביצירת החדשנות הזו, ואנחנו מאוד פתוחים אפילו לבוא ולספר אותה, ואם משהו מזה אתם יכולים ללכת לקחת וליישם, אז זכינו כולנו, אם יש דברים שאנחנו יכולים לתת גם טוב, אבל אני פשוט אומרת, בואו נרד מהפחד ובואו נהיה פתוחים לשיתופי פעולה ולחדשנות, לחשיבה שהיא אחרת לגמרי. לפעמים כשאתה רואה דברים אחרים, אתה פתאום יכול לחשב על דברים שאפשר לעשות אחרת. ואני מזמינה את שיתופי הפעולה האלו מכל כיוון. זה מעניין שאנחנו מדברים טכנולוגיה, ובסוף אנחנו חוזרים לפתרונות האנושיים הבסיסיים ביותר של אמון, שיתוף פעולה, היתרונות של ההון האנושי והגיוון פה באזור. דוקטור רון גולן, רצית להגיב. כן, אני מתנצל על הנימה הטיפה פסימית, למרות שאני אופטימי מטבעי. צריך אחד כזה בכל פאנל. ואני לא, אני טיפוס אופטימי לחלוטין, חצר תקנה, אבל קוראים לזה אופסימיסט, שאופטימי מהבחינה הזו שאנחנו לא מפחדים, אדר. אין לנו בפחד, אנחנו חותרים, אבל אנחנו קטנים יותר, רחוקים יותר ועם פחות משאבים. אז בואו נשים את זה במקום. אנחנו רוצים להתפתח עם הכישרונות שיש לנו בצפון, ויש לנו לא מעט, ואני עדות קיימת לתוכנית שהתפתחה בצפון, ושיבא עשו אותה בסוף. אז בואו נשים את הדברים במקום נכון. על ההפך, זה קולגות שלי שאני אוהב אותם, אהבת נפש, אבל בגלל חוסר משאבים, הם עשו את זה, כי שיבא יש משאבים, ועשו את זה ראשונים, זה לא שאנחנו לא נעשה אותם. עכשיו, לא מעט רעיונות קיימים בצפון ועולים. אני חייב להדגיש שוב שם את הנקודה העיקרית שבו אני מתחבר לפרופסור רביר, הלילה שדבר עליה, אנחנו רק נגדיל פערים אם לא נגדיל. לצמצום פערים, וזה דיון נפרד לחלוטין, כי הטכנולוגיה שמתפתחת פה, מתפתחת יותר מהר גם במקומות אחרים בארץ, ונותנת את הפתרונות שם. זה חשוב להבין את זה. זה מאבק נפרד. ומה שהייתי רוצה לקחת מהפאנל המכובד הזה היום, וגם מהצופים, בסופו של דבר, זה את התובנות, מה כל אחד בתחומו באמת יכול לעשות. הרגולטור שאסף יושב פה, חייב להבין, ואנחנו, יש לנו שפה משותפת לא מעט, שצריך לגשר על פערים במקומות הקטנים יותר, באותה מידה כשהם מגשרים או מבטרים לבתי החולים הגדולים, ויש לי דוגמאות בעניין. הרגולטור חייב להבין שאם הוא מנגיש לי תוכנית לשיקום לב מרחוק, הוא לא יכול להשאיר אותה בלי השפה הערבית, שיש לי מעל 50% מהתושבים באזור שהם דוברי שפה ערבית, וזו אוריינות פשוטה מבחינת ההבנה הזאת. זה מה שהרגולטור לוקח. האזרחים שעמית מייצג אותם פה, וגם קרן במידה מסוימת, חייבים להבין, שהם הכוח הממיע של כל הסיפור הזה, הם צריכים לדרוש בריאות בכף ידך, הם צריכים לדרוש את אותם דברים שהם עושים היום בהזמנה מהמקולת או מהסופרסל או מהנדלן בקניות דירה, הם צריכים לעשות בבריאות שלהם מהטלפון עם תוכנית בכף ידך.
זה לא רחוק, זה קיים, פשוט לא נותנים לזה לבוא להתבטא. זה לא רק הן. קופת חולים שלנו יוצאת פה היום, אם היא גורם משמעותי בעיכוב של התפתחות טכנולוגיה, כי היא קובעת את הקצב שנוח לה, ולא את הקצב שנוח לתושב. המבנה הפטריארכלי הזה הוא מבנה שקיים שנים, והוא קובע את הקצב ואף אחד לא ישנה אותו, גם לי זה ברור. אבל אני שם בכוונה את הדברים על השולחן, שכל אחד צריך לדעת מה הוא לוקח מפה. האקדמיה, שפרופסור רבי חלילה נמצא פה, ומעיד אותם, צריכה להכשיר את האנשים האלה שצריכים ללכת לכיוון הזה כדי לשפר ולסגור פערים בתחום האוריינות והשימוש הזה. לחלוטין זה הבעיה העיקרית שלנו בפריפריה. ואנחנו בתי החולים צריכים לדעת להעיז, לא לפחד, להעיז מהבחינה הזו של ללכת וללכת לוועדת המן של משרד הבריאות, ללכת לחטיבה, ללכת למקומות האחרים ולהציע את הרעיונות שלנו ולעמוד עליהם ולהבקיע תקרות זכוכית, כדי שנוכל לממש את החזון שלנו עבור התושבים, הקהילה שאנחנו מחוברים אליה. ובפורום שאני נמצא בו, יש קבוצה גדולה של אנשים אופטימיים, שהצלחנו להדביק אותם באחת התוכניות של בריאות בכף ידך, שיכולה לעבוד, אנחנו תלויים אבל תמיד בגורמים אחרים. אז כל אחד בפאזל הזה יש לו שיעורי בית, הלוואי ונצליח לקדם את זה, אם נקדם את זה רק ברמה הטכנולוגית, התארים רק יגדלו. אנחנו צריכים עדיין לעבוד גם במישורים האחרים. פרופסור חלילה, אתה רוצה מילה למה לעשות מחר בבוקר? אני מסכים עם רוב הדברים שנאמרו כאן. הנגישות, אני רוצה בכל זאת להגיד ככה לקראת הסיום, משהו מאוד אופטימי לפחות, שלפחות אוכלוסיית הצפון, ואני מדבר על אוכלוסייה ערבית שאני חי בה, ואני רואה עד כמה הצעירים היום עם אוריינות דיגיטלית מאוד גבוהה, כך שאולי בעוד 20 שנה שנגיע, אז אולי הדיון הזה יהיה קצת מיותר, אבל מעכשיו 20 שנה, ורון כאן מחייך, צריך למצוא פתרונות. יש כאן אוכלוסייה מאוד גדולה, שב-20 שנה הבאות זה לא מדבר אליהם בצורה, בהיקף מאוד רחב, אוקיי? אבל נוכל לנצל לפחות את הדור הצעיר, לעזור לדור המבוגר יותר, אם יאפשרו יותר תשתיות מונגשות ודברים כאלה, בכדי שהשירות הרפואי ינתן יותר טוב באזור הצפון בכלל ובפריפריה בכלל. את הדור הצעיר ואת נותני השירות, אסף אמר קודם. נכון. אולי גם דוקטור גולן אמר קודם על עניין קופות החולים והתפקיד שלהם בהנגשה הזו. אז אם עוד מישהו רוצה להתייחס, אנחנו ממש בדקות האחרונות, זאת ההזדמנות. רק הסיכום שלי, אני חושב שאנחנו, אני אשאר אופטימי, כי אנחנו הולכים כל הזמן עם החתירה הזאת לשיפור, אבל חייבים, כמו שאמרתי, במקביל לאייש את מה שחסר לנו פה. אנחנו חושבים שאנחנו משלמים אותו דבר כמו שאר תושבי מדינת ישראל, ואנחנו מקבלים באופן יחסי למה שאנחנו משלמים קצת פחות. כל אחד שלו כמו שהוא רוצה, ועל זה אנחנו צריכים לגשר. הטכנולוגיה היא תשפר את השירות לכולם במדינה, היא לא בהכרח תשפר את הפערים. אני רוצה להגיד משהו מנקודת מבט אקטיביסטית. כן. מעורב בלא מעט אקטיביזם, פעולות שונות בתחומים שונים, ורובן מצליחות. לכן אני חושב שגם בתחום הזה אנחנו נצליח. אני אוסיף ככה מצידי שאני שמה לב בשנים האחרונות שגם במקומות שבהם לא היה טריוויאלי לשלב טכנולוגיה, נעשים מאמצים מאוד גדולים, הממשלה זה דוגמה מאוד טובה לזה. ככה מהניסיון שלי דווקא מעולם העסקי, הטכנולוגי, יש רצון, אפשר לראות את זה בהרבה תהליכים שאנחנו מעורבים בהם להצליח. אני מזהה את הגישת yes we can הזאת, עדיין בקצבים ומהאתגרים שקשורים למערכות גדולות, אבל אפשר לראות את הניצנים של זה בשטח. נטלי, אני רוצה, כן. אני רוצה להתייחס עוד אם אפשר. דוקטור רון גולן כמה פעמים ציין את העובדה שהוא חושב שזה דווקא יכול להעמיק את הפערים, ואני חייבת להגיד שאני מאוד לא מסכימה עם זה. אני חושבת שזה יכול לשנות את הפרדיגמות של קבלת רפואה לגמרי,
אם הורים צריכים לנסוע ולאבד יום עבודה, יום שלם, כדי ללכת לבית החולים, אז, היום הם, אז בעתיד אולי הם לא צריכים, או אם מישהו שאין לו רכב לנסוע לבית החולים, והוא צריך לנסוע מספר שעות כדי להגיע, והוא יוכל לקבל את הטיפול מרחוק, בהנחה שנדאג לתשתית ולטכנולוגיה, אז יש כאן יכולת לתמצם את הפערים, ובעצם שהרפואה תהיה, כמו שאתה אומר, בכף ידך, הרבה יותר נגישה, יש פה מנוף עצום לצמצם את הפערים בעיניי. ונדמה לי שבעצם שמענו בשעה הזו את שתי העמדות האלה, מצד אחד את ההזדמנות האדירה הזו, כמו שאת אומרת, אדר, יש אתגרים שהם מועצמים כאן, ודווקא העובדה שהם ייפטרו, כמו בעיות מרחק, זה בעצם יכול להקפיץ את שירותי הרפואה כאן קדימה. ומצד שני, שמענו את החשש הזה, שמענו אותו טוב, את החשש הזה, שכשמתחילים, כשכולם מתחילים לרוץ קדימה, אז מי שהיה לו פור עוד קודם, פותח פה פער הרבה הרבה יותר גדול, וגם שהאתגרים של האזור הזה, שדיבר עליהם בהרחבה פרופסור חלילה, הם בעצם לא מאפשרים לנו להתקדם באותו קצב שאזורים אחרים מתקדמים. אז אנחנו נסיים, נדמה לי, באמירה האופטימית, גם של קרן וגם של עמית, שאומרים שיש לאזור הזה גם ייחודיות שמאפשרת לו דווקא להביא פתרונות אחרים והצלחות מסוגים שונים, ואני מקווה שכך יהיה גם שנדבר בעוד 20 שנה, קבענו. מי אמר שבעוד 20 שנה? פרופסור חולאילה אמר שבעוד 20 שנה אנחנו נדבר על הדיון הזה אחרת, אז אני מקווה שנראה בו גם את מה שעמית וקרן ציינו. אני רוצה מאוד מאוד להודות גם לכם על ההשתתפות, גם לכל מי שצפה בנו בהרבה עמודי פייסבוק שונים. מוזמנים לעקוב כמובן אחרי שידורים של ועידת אצבע הגליל, גם בעמוד הפייסבוק של שינוי כיוון. במהלך החודש הזה, בכל יום שני אנחנו מקיימים את הפאנלים האלה בנושאים של תעסוקה, השכלה גבוהה ותרבות שעוד נשארו לפנינו. נאחל לכם המשך יום מצוין, ותודה שהייתם איתנו. תודה רבה. תודה רבה. תודה. יום טוב. תודה.